אתה מבין מה אני אומר? כאילו, נגיד בדוגמה הזאת, האם המשמעות של זה, של לצאת מהבית הזה נגיד, זה אומר שבכל רגע יכול להיות, זה אומר שברמת העיקרון, בכל רגע יכולים להיות אינסוף דברים, בעיקרון, בלי קשר אם יצאת מהבית או לא. ברמת העיקרון, בעוד שנייה פה יכולות להיות אינסוף אפשרויות. מה יכול להיות פה, אם לא היינו פה? האינסוף דברים שקיימים יכולים להיות פה, אתה יושב פה, עכשיו, מה עוד יכול להיות פה? אינסוף דברים. בעיקרון, אז בעוד שנייה יכול להיות אינסוף דברים פה. עכשיו, זה חשיבה שהיא לא קשורה לחוקי הפיזיקה או חוקי הטבע. כי בחוקי הטבע לא יכול להיות פה פתאום פיל. איך יהיה פה פיל? אין אפשרות. אבל זה, אם אתה מניח שחוקי הפיזיקה יש להם משמעות. אבל מה זה חוקי הפיזיקה? זה רק הגדרה שאמרת, לפי, בגלל שאני רגיל ככה וככה, אני אומר שיש חוק שאומר ש... זה נקרא לחייב את האפשרי. האמת היא שבכל רגע אפשרי שיהיה הכל. אבל בן אדם אומר, לא, מחויב שברגע הבא אני אהיה פה, כי כרגע אני פה, ואף אחד לא הזיז אותי מפה, אז יישאר פה. יש נגיד את החוקי התנועה של ניוטון, וכל מיני כאלה שאומרים, אם אתה זז במהירות מסוימת, בכיוון מסוים, אתה תמשיך לנוע באותה מהירות, אלא אם כן נופל לך כוח אחר. זה חוק שלא מחויב. לא אפשרי. גם שיש הוכחה, זה לא משנה. כי בעיקרון יכול להיות הכל. אולי פתאום... יהיה משהו אחר. עכשיו יש, מה זה כלכלן? למה זה כלכלן? Okay. מה זה כלכלן? זה מישהו שמסביר לך היום למה מה שאומר לך אתמול לא קרה. נכון? הוא אומר לך, אני אומר שיעלה, אז יורד, ואז אומר, אני אסביר לך למה ירד למרות שאמרתי שיעלה. כי? אז הוא מביא לך הסבר. עכשיו, איפה יש דומה? בפיזיקה. בפיזיקה זה דומה ולא דומה, כי בפיזיקה בעיקרון אף פעם הוא לא יסביר לך למה. אין חוק בפיזיקה שפתאום מתברר שהוא לא נכון. אלא אם כן מראש הכילו בתוכו יותר דברים ממה שהוא צריכים להכיל מלכתחילה. אבל בהנחה שיש חוק שעובד, אף פעם אתה לא יכול לסתור אותו, בהנחה שהוא באמת נכון. אבל אף על פי כן, אם פתאום חוקי הפיזיקה השתנו, אז הסבירו איך הם השתנו. כאילו, אם פתאום מתחיל לצמוח כסף על העצים, לא יודע מה, דוגמה, איך יכול להיות, זה נוגד חוקי הפיזיקה, אבל הפיזיקאים יחקרו וימצאו את ההסבר איך זה קרה. מה זה אומר? זה אומר שמלכתחילה כשאתה אומר משהו לא יכול לקרות, הכוונה בהנחה שמה שקרה עד היום חייב לקרות. מה הלאה? אבל שזה לא השתנה. אה? זה לא השתנה, זה היה את הלפני. מה את אומרת? גם יכול להיות. אבל אני אומר בעיקרון, בכל נקודה, של זמן מקום, יש אינסוף אפשרויות מה יכול להיות בכל רגע, אף אחד לא יכול להתחייב לך מראש מה יהיה שם, יכול להיות שפתאום תהיה פה רעידת אדמה וניפול לתוך תהום, פתאום ככה, יכול להיות הכל. טוב, אתה הבנת? קיבלת תשובה לשאלה? אפשר לשאול את זה משהו? כן. התפיסה הזאת, אני מבין, זה לא התפיסה הספרית הרגילה, נכון? לא, זה לא קשור לשכלית. מה זה? זה מתכוון, זה לא תפיסה רגילה. אבל זה... אבל עדיין שכלי, אבל עדיין שכלי, זה סותר את השכל. להגיד שכל רגע יש לא תלוי ברגע הקודם, זה לא נוגד את השכל. זה לא... זה לא דבר מהיפוכו, אין בזה דבר מהיפוכו. אפשר להגיד שכל רגע הוא ביטוי של הרגע הקודם, ואפשר להגיד שכל רגע הוא לא ביטוי של הרגע הקודם, וזה שני דברים שהם לא סותרים אחד לשני. אתה יכול להגיד ככה, אתה יכול להגיד ככה. אפשר להגיד, כאילו מצד השכל הטהור החשיבה שלא מניחה. לא, מצד החשיבה שלא מניחה, גם להגיד שכל דבר קורה בפני עצמו, זה גם כן הנחה. אולי זה קורה בגלל הרגע הקודם. אז מה זה? מה? אז מה זה? על בסיס מה זה על החשיבה הזאת? ש. ככה יותר נוח. כמה שאני מאמין, זה כן סותר. רגע, שנייה, להגיד שכל דבר קורה בפני עצמו, יש בזה פרדוקס? לא. שתי התפיסות סותרות אחת את השנייה, אבל כל אחת בפני עצמה היא לא סותרת, היא הגיונית. היא הגיונית, אבל היא סותרות אחת את השנייה. נכון, סותרות, אז לא, לחשוב את שתיהן בו זמנית זה לא הגיוני. אבל לחשוב כל אחד גם בפני עצמו זה לא סותר. רגע, זה ההבדל הוא ברמות ההנחה? זה ההבדל? ביום יום אתה פועל משתי התפיסות האלה. מהיבט מסוים יש דברים שאתה מניח שהם יהיו כמו בעבר,
לדוגמה, אתה לא מנסה לעבור דרך קירות, ניסית, הפסקת, וזהו. מצד שני, יש הרבה דברים שלא הצלחת עד היום, ואתה מנסה עוד פעם. למה? כי אתה אומר, אולי אני אצליח פתאום. אבל אם היית בטוח שדברים לא משתנים, אז למה אתה ממשיך לנסות לשנות דברים אחרים? כי אתה אומר, זה נראה לי דברים שיכולים להשתנות, וזה דברים שלא יכולים להשתנות. פעם, יש שני שורשים. שורש אחד אומר, מה שהיה הוא שיהיה. יש איזו חוקיות קבועה, אי אפשר לשנות אותה. שזה עצמו לא כל כך הגיוני, כי אם כל דבר הוא מחויב, אז זה בכלל לשינויים. אפשר להגיד, החוקיות מחויבת. אבל אם החוקיות מחויבת, אז מה מחייבת, מה יוצר את השינויים? כאילו, אם יש חוק אפשר להגיד חוק לפי מה הדברים קורים. אבל אין אפשרות למצוא חוק למה הם קורים ככה ולא אחרת. זאת אומרת, יש חוקי פיזיקה שאומרים לך, אם תעשה ככה, יקרה ככה, אם תעשה ככה. אבל אין להם הסבר מי בסוף מחליט למה זה ככה ולא אחרת. מאחר שיש יותר, יש כמה אפשרויות. לפי איזה חוק נבחרת האפשרות? תבין? עכשיו, אז מה אומרים? אז אומרים שזה אקראי. אז אם זה אקראי, אז אולי גם אין חוק שאומר איך זה יקרה. אולי באופן אקראי זה חוזר על עצמו, אבל זה לא באמת... תראה, אם אתה עכשיו תיקח קובייה עם שישה מספרים ותזרוק אותה, ויצא מספר אחד. אחר כך תזרוק אותה ויצא עוד פעם אחד, ותעשה את זה 1,000 פעמים. ויצא מספר אחד. האם זה רצוף? האם זה אומר שהקובייה תמיד נופלת על מספר אחד? לא. כי יכול להיות שתזרוק אותה 1,000,000,000 פעמים, אז בתוך 1,000,000,000 הגיוני שאלף פעמים יצא רצוף על אחד. כמו אתה דוגמה עם הקובייה, אז אני חשבתי שאני מסתכל על זה בתוך צינור, ומישהו זורק קובייה, ורק ראית יוצא כל מיני דברים, אבל במקרה יצא לך באיפה שאני מסתכל, יוצא שזה כביכול נראה לי כסיבתי. היום כן. תסביר. זה נניח שזה אקראי, אבל בצינור שלי אני רואה רק, רק איזה משבצת מסוימת, והיא נראה כסיבתית. אתה מבין מה אני מתכוון? סיבתי זה בהנחה שאתה מקשר את זה לרגע הקודם. כן, כן. כביכול זה תהליך אקראי, אבל אתה שם לב לנקודה מסוימת שנראה לך רק כסיבתית. סיבתית, אבל זה ביחס לרגע הקודם. כן, כן, כן. טוב, הנושא הזה, הבנו אותו. שאלות על הנושא. גם אני יכול להפוך אותם הפוך, לא צריך את המדע. ברור. כי מדע יכול להגיד לך מה מתחבר למה ומה קורה עם מה. אני לא שואל, אני... קובייה 1,000 פעם תמיד תהיה על מספר אחד, זה לא ייתכן. זה לא יהיו מספרים שונים. את רוצה להתערב על זה? לא. יפה, זה ייתכן. לא יודעת איך שלא נשאר. לא לצחוק 1,000 פעם, זה לא ייתכן שזה יהיה מספר אחד כל הזמן. 1,000 פעם. אז את לא יודעת. כל הזמן, 1,000 פעם? כן. לא. אולי בבדה שלך, אולי בראש שלך, אתה תראה מספר אחד. לא, לא. אבל בפועל זה יהיה מספר אחר. בפועל זה יכול מספר אחד. תבדקי. בוא, תביא קוביה. קרים, אני אסביר לך איך עושה. 1,000 פעם תזרוק, וכל פעם זה יהיה מספר אחד. אני אסביר לך איך זה יכול להיות. אולי אתה תראה את זה. תקשיב רגע. אבל בפועל זה יהיה מספרים אחרים. אני מסביר לך. הכל תלוי כמה פעמים תזרקי את הקוביה. אם תזרקי אותה 1,000 פעם, בלבד. בלבד. רוב הסיכויים שלא ייפול 1,000 פעם רצוף על אחד. נכון. אבל אם תזרקי אותה 1,000,000,000, 2,000,000,000, 10,000,000,000, אז מתוך זה, יהיה גם יהיה רצף של 1,000 פעם. 1,000 פעם, כן, בסדר. לא, מתוך כמות גדולה, אז ביחס אליו יכול להיות שצא 1,000 פעם על אותו מספר. זה ידוע, זה בסדר, זה נכון. לא, אבל מה שבאתי להגיד, שבאמת... אבל מה קידשת לו בזה? אני אסביר לך. אם 1,000,000,000 פעם, יצא 1,000 פעם, אולי גם יצא 2,000, על מספר אחד. נכון, רצוף. רצוף. נכון, מה קידשת לו? אני אסביר לך. אני אסביר לך. מה שקידשתי לו בזה, שזה שאתה רואה שהקובייה נופלת 1,000 פעמים על אחד, זה עדיין לא אומר שהיא חייבת ליפול על אחד. יכול להיות שכרגע היא נופלת על אחד מתוך הרבה מאוד פעמים שהיא נזרקה, אבל זה לא אומר שהקובייה תמיד תיפול על אחד. מה המשמעות של זה?
המשמעות של זה אומרת שאם נגיד אתה לוקח מים ואתה עושה, נופלים לרצפה, אתה אומר, מה זאת אומרת? הם צריכים להישפך, תמיד הם נשפכו. כי חוקי הטבע, זה בדיוק מה שאומר שלא. זה בדיוק מה שאומר שלא. אני לא בטוחה שיהיה הפוך, אלא אם כן יהיה טוב ופה בארץ. זה בדיוק, זה בדיוק. אבל זה לא יהיה קיים, זה לא יהיה בחיים. אבל זה היה פעם. אבל זה כבר היה פעם. לא, זה לא קשור לאסטרואיד. אבל זה כבר היה פעם. אבל זה כבר היה פעם. מה היה? שמיים נשפכו למעלה? כן. מה? מתי זה היה? משה רבנו? לא, מה זה משה רבנו? מתי זה היה? לא יודע. לפני שנוצרו חוקי הפיזיקה. נכון, הרי נוצרו מתישהו, באמת. חוקי הפיזיקה, אני חושבת שתמיד היו. לא, אז את לא מבינה. תבדקי את הנושא. אה? איך היה פעם? תבדקי את הנושא, תראי, תבדקי את הנושא. חוקי הפיזיקה. אז פעם המים היו למעלה? תבדקי את הנושא, תראה שחוקי הפיזיקה נוצרו מתישהו. אם אומרים שהם נוצרו, זאת אומרת שקיומם לא מחויב, זאת אומרת שהם יכולים בכל רגע להשתנות. אם אני אומר שיש חוק שנוצר לפני 14 מיליארד שנה, זאת אומרת שהאם החוק הזה חייב להיות תמיד נכון? לא, יכול להיות שהוא פתאום לא יהיה קיים. יש לי שאלה, את חושבת שהעולם הזה תמיד היה קיים? מה את חושבת? הוא נוצר, הוא יכול גם להיעלם. יפה, כמה זמן יכול לקחת לו להיעלם? פחות מרגע, לא צריך לחכות. איזה 20 שנה? אני אומר לך שבשנייה אחת את יכולה להיות פה, אם כולנו פתאום לא יהיה כלום, ואם מישהו יצטרך להסביר, הוא יסביר למה זה גם קרה. כאילו ימצאו הסבר. לא נסביר. נכון, אם נעלה במכה אחת, אבל אם יגידו לנו בעוד שעה צריך נעלמים, ימצאו את ההסבר, ימצאו איזו הוכחה, הנה, עכשיו הוכחנו שבעוד שעה צריך להיעלם. הוכחנו. לא, אפשר לדעת מראש. חושב, אם ידעו. מה ש לגבי חוקי הפיזיקה, האם מחויב שהם ימשיכו כפי מה שהם תמיד? אז אמרתי לו שלא. ביום יום אתה מאמין שהם ימשיכו, כי ככה עובד המוח, אתה מאמין לדברים, אבל האם זה מחויב? לא מחויב, זה יכול להשתנות בכל רגע, ואין לך מה לעשות נגד זה. זה הסיפור. הבנת את זה? זה הבנתי. עכשיו, למה זה משנה? אבל למה שואלים את השאלות האלה? כי הוא רוצה להבין. למה הוא שואל את השאלה הזאת שלי, או למה שאלת את השאלה הזאת? למה שאלת את השאלה הזו? אתה לא יודע מה... רגע, רגע, הוא שאל שאלה, למה שאלת את השאלה? מה? חוקי הפיזיקה, חוקי הטבע, אתה לא יודע שאלה פה מו ככה? קודם כל, הוא לא יודע, הוא שאל, הוא לא יודע. אין בגאולה, אני שאלה זה הגאולה. אה, אתה הולך לגאולה? לא, בגאולה, העולם, כמנהגו נוהג, העולם עתיד לסתנות. יש כאלה מתחילים לגאולה, גאולת העולם. על זה שאלת, על הגאולה? לא, אבל זה רק משם השאלה. משם באה השאלה. שם באה השאלה. גם כשתשאל עליהם בבוקר, אני לא אתן לגאולה. אתה שמתאים אותך? לא, גם על זה יהיה, לא, בקשר לחוקי הטבע הם ישתנו, לא ישתנו. עכשיו אתה שואל, האם בעתיד לבוא חוקי הטבע ישתנו? תשובה, הם לא יכולים להשתנות. למה לא יכולים להשתנות? כי לא משנה מה יהיה, זה חוקי הטבע. לא השתנו חוקי הטבע? למה לא השתנו חוקי הטבע? הם לא יכולים להשתנות, כי לא משנה מה יהיה, זה יהיה חוקי הטבע, אז מה הם השתנו? לא השתנו. בוא נגיד שמי מחר, רכבים מתחילים לעופף באוויר, פתאום. זה השתנה? אז זה חוקי הטבע. לא, אבל יסבירו לך שזה היה החוק תמיד. זה תמיד היה החוק, רק עכשיו את רואה אותו ככה, אבל הוא תמיד היה כבר. לא השתנה פה כלום. זה יכול שאתה... אני אמרתי מילה ואתם רוצים לך, מה זה תשבו לי? לא היה לנו חשמל, לא השתמשנו חשמל, אז לא היה חשמל? אז חוקי הטבע השתנו? אבל זה שיש חשמל, זה אומר שחוקי הטבע השתנו? זה השתנה. חוקי הטבע השתנו? אנחנו מתקדמים. את לא הבנת כנראה מה הכוונה חוקי הטבע. נהיה לי לדבר איתה, בבקשה. לא, אתם כנראה לא מסכימים על המושג חוקי הטבע. חוקי הטבע, מה שמשתנה זה היכולת של האדם להשתמש בחוקי הטבע לטובתו. זה משתמע כל הזמן, פתאום ממציאים עוד משהו, בעצם לקחו את חוקי הטבע הקיימים, ומתוכם ממציאו עוד המצאה, אבל חוקי הטבע לא השתנו. האופציה לטוס לחלל הייתה גם לפני מיליון שנה. כרגע אתה משתמש בה, אבל חוקי הטבע לא השתנו. נכון, אבל חוקי הטבע הם אותם חוקים, הם לא השתנו. אם פתאום יקרה משהו, זה לפי אותם חוקים, לפי אותו חוקים. המשוואות לא השתנו. זה אף על פי כן. יש לנו הרבה תופעות פלא. יש היום הרבה תופעות פלא. יש היום? יש היום כל מיני תופעות פלא. אתה ראית תופעות פלא? יש רק שתי תשובות. ראה, תעני לי למה שאני שואל. אתה ראית תופעות פלא? יש כן ולא. אל תתן שום מילה אחרת. אתה עצמך ראית תופעות פלא? כרגע אני לא זוכר. אז למה אתה אומר יש תופעות פלא? קראתי. למה אתה אומר יש? למה אמרת יש תופעות פלא? אמרת יש? כי
אמרת, יש תופעות פלא, אתה ראית אותם? במו עיניך? כן או לא? מה קשה להזמין? אתה ראית תופעות פלא? לא. אז אל תגיד, יש תופעות פלא. אפשר בבקשה? זה היה שפל, בגיעות. אפשר בבקשה שקט? שקט. הוא קורא לזה תופעות פלא, לא אכפת לי. מה אתה קורא לזה?